נקסט. תודה. בבית המשפט העליון התקיים היום דיון בבקשתם של הארגונים, גישה, רופאים לזכויות אדם והמוקד להגנת הפרט, בנוגע להכנסת הזאתים לקבלת סיוע רפואי. במהלך הדיון ביקשו הורים שקולים ואב של חטוף מהנובה להציג את עמדתם, הם דיברו מול אולם ריק. תחילה נראה את הקטעים מדבריו של צביקה מור, אביו של איתן מור שנכתב במסיבת הנובה, ושל גליה חושן שביתה הדר נרצחה במסיבה. הנה. איתן היה בצוות ההבטחה בנובה, ועד שנכתף בשעות הצהריים, הספיק להציל עשרות אנשים ונשים ממוות לחיים כפשוטו. אנו גאים מאוד בבנינו שבחר לחבוש פצועים ולמלט עשרות אנשים מהתופת, למרות ההזדמנויות הרבות שלו להימלט על נפשו. אני מודה לכם השופטים על זכות הדיבור בהיכל זה ועל ההקשבה לדבריי הכואבים, גם אם אינם ערבים לכם ואפילו כואבים. ואני פה לא מחס לכם, אני פה בזכות. פסגדיתי את הזכות הזו במחיר שאין למעלה ממנו. בגלל מחדלים מדיניים, צבאיים ומשפטיים. אתם יושבים שם גבוה עם דימות וטועים לחשוב שזה נותן לכם את הזכות להחליט על כל דבר שזז במדינה הזו. שלום לשופט בדימוס עודד מודריק, ערב טוב, באולפן שלנו במרכז. שלום, מיד נבוא שלום, אליך. שלום, ערב טוב. ושלום לעורכת הדין עסקה בינה מהתנועה למשילות ולגליה חושן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. עורכת הדין עסקה בינה, קודם כל תסבירי על מה הדיון ולמה אתם נמצאים שם. אנחנו למעשה מבינים שהלוחמה המשפטית ממשיכה ביתר שאת, גם מאז מפרוץ המלחמה והטבח. אנחנו מכירים את זה כבר עשרות שנים קודם, אבל חשבנו שאכן דברים השתנו מאז הטבח, באמת בסדר גודל שלא היה כמותו, ולא כך היא. אנחנו רואים שעתירות ממשיכות להיות מוגשות, בג"ץ ממשיך לדון באופן סיסטמטי בעתירות שהן לא שפיטות בשעת מלחמה וגם בכלל, ואין להם שמץ של זכות עמידה. אותם ארגונים שמייצגים בעצם אף אחד, הם באים בשם עצמם, אבל אנחנו יודעים מאחורי הכלים את מי הם מייצגים. את מי הם מייצגים? את האויב העזתי, בעת לחימה, מגישים עתירות השכם והערב לבגץ, ובגץ במקום לדחות אותן על הסף, מה שאמור לעשות כל בית משפט שעומד לצד עמו ומבין, אגב, במשפט, באלף בית של משפט, הוא פשוט דן בהם, וכפי שהסברתי בפעם הקודמת, הוא בעצם מבקש כל הזמן עדכונים מהמדינה, עדכונים שוטפים, ובאופן הזה בעצם המדינה משנה את מדיניותה בלחץ של בגץ. אוקיי. מי מפעיל את הארגונים האלה? מי מממן אותם? מי מאחורי הקלעים? יש, אנחנו יודעים, אפשר להיכנס, אגב, לאתר גיידסטאר, אפשר לראות בדיוק מי מממן, מדינות זרות, למשל. אני אעצור בזה, הציבור מוזמן להיכנס ולבדוק בעצמו, אבל אותי זה בכלל לא מעניין. המיקוד שלי הוא בית המשפט העליון בשבתו כבגץ. לא יכול להיות שהוא לא ידחה על הסף וינהל את המדיניות של המלחמה okay. בשלט רחוק עכשיו, במקום לדחות. עכשיו, חלק מהדיון שאנחנו נעשה פה, שבעצם נהיה פה נרטיב חדש לחלוטין, שבאים אזרחים, משפחות שקולות, משפחות חטופים, ומתחילים לדבר בבגץ, זה מייצר מין סיטואציה חדשה שלא הייתה מוכרת נכון. לשופטים. אז אני רוצה ברשותכם לפנות עם זה אל השופט מודריק, שלום שוב, השופט מודריק. קודם כל, אמירה... שלום. האם בגץ יכול לדחות אותם על הסף מיד, כל מיני בקשות כאלה, להביא פצועים לישראל או למדינות אחרות דרך ישראל, לדאוג להם לויטמינים, אני לא יודעת, כל מיני עתירות, אני לא רוצה סתם להרחיב. האם בגץ יכול להגיד להם, חבר'ה, עכשיו אנחנו במדינת במלחמה, אני לא יכול לדון באירוע הזה ולא רוצה גם לדון באירוע הזה? יש כמובן לבגס סמכות לדחות עתירות על הסף בהתקיים תנאים מסוימים, כאשר אין מאחורי העתירה דבר, לא כלום, אפילו לא שמת של דבר, או שהעתירה הוגשה בחוסר סמכות, או בכל מיני תנאים טכניים יותר וטכניים פחות אחרים. לפעמים זה אולי... זה אולי צודק לדחות עתירה על הסף, אבל לא תמיד זה חכם לעשות את זה. לפעמים
יש בדיון ובסופו של דבר דחיית העתירה לגופה אחרי שבית המשפט מנמק את העתירה תועלת הרבה יותר גדולה מאשר דחייה על הסף שיכולה לעורר ביקורת פנימית ובינלאומית כשלא יודעים בדיוק מהם הסיבות שהניעו. אתה צודק, אבל ראינו שהעולם לא כל כך מתרשם מבתי המשפט שלנו שהוא רוצה לבקר אותנו בכל מיני פורומים שלו, הוא לא חומל עלינו והוא לא מתחשב. זה אין ספק שזה נכון. לכן חשבו שזה לזכותנו, זה לא ממש עומד לזכותנו. השאלה היא, בוא, יש עזתים, הם אויב מר, אין מה לעשות, והחיילים נלחמים בהם, וההורים השכולים, והחטופים, החטופים שלנו, שאף אחד לא קיבל עליהם אפילו פיסת מידע, אך לא פשוטה. יש איזו תחושה של איזה דברים שחרגו מאיפה שהם היו צריכים להיות, של התחשבות בלתי נתפסת בזמנים האלה. במידה מסוימת זה תוצאה של מה שנקרא בעיני המתבונן. כשאתה מסתכל על הדברים האלה, מזווית הסתכלות של משפחה שכולה, אולי של משפחות חטופים, אולי של בעלי עניין כאלה או אחרים, זה נדמה התעסקות בדבר שלא צריך להתעסק בו ואולי הוא מפריע. אבל צריך לזכור את האמירה שגם בזמן מלחמה, גם ברעום התותחים, החוקים אינם שותקים. ובית המשפט צריך לבדוק אם נעשית איזושהי הפרה של החוק. אין לו ברירה, הוא צריך לבדוק את זה. זה לא אומר שהוא כל ההחלטות שלו יהיו נגד השלטון. לא, ברור, אבל עורכת הדין עסקה בינה, מה את אומרת על הטיעון הזה? באמת, שלום כבוד השופט מודריק בדימוס. אין לי אלא לחלוק מכל וכל על דבריך. אין כאן זכות עמידה ולו הבסיסית ביותר לעותרים. תסתכלי על המצלמה. אני מסתכלת על המצלמה הנכונה, תגידו לי אם... עכשיו, כן, ששחר מראה לך. אין זכות עמידה לאותם עותרים, אין שפיטות לסוגיות הללו, שכן אנחנו נמצאים במלחמה, ובמלחמה, למיטב ידיעתי, בית הדין העליון של בריטניה לא דן בעתירות של נאצים לקבל טיפולים רפואיים בבריטניה במלחמת העולם השנייה. יתרה מזאת, העובדה שבגץ באיזשהו שלב דוחה את העתירה לגופה, ואני באמת מדברת פה בכבוד רב, שנינו לפחות יודעים, לפחות שנינו פה שנמצאים בחלל הזה מבינים שבית המשפט דוחה את העתירה אחרי שהוא כבר השיג את כל מבוקשו וכבר אין טעם. אנחנו, הדוגמאות לכך הן רבות ועצומות. לא הבנתי. בין אם תסתכל על הוראות הפתיחה באש. רגע. בין אם תסתכל באין ספור סוגיות מבצעיות וסוגיות שקשורות בליבן למדיניות של ממשלת ישראל במלחמה בטרור, כמו סיכולים ממוקדים, נועל שכן, עינויים, אין ספור דוגמאות, אוכל לאותם מחבלים, תנאי קליעה שלהם, לדאוג שיהיה להם ספסלים, שיהיה להם מזרנים, כל הסוגיות הללו הן סוגיות מדיניות ואינן שפיטות בהגדרה. לא כל שכן רגע, השופט מודריק, לא, היא התכוונה להגיד שלא צריך בעצם החלטה, כי בעצם הפרוצדורה כבר מחייבת את המדינה לכל מיני צעד, וככה יעד מושג, אם אני מבינה נכון את דברת. שנייה, שופט מודריק, ברשותך. שנייה, ברשותך. אני רוצה לשמוע אותך, גברת חושן. קודם כל, משתתפים בצערך על ביתך הדר שנרצחה בנובה. מה רצית לומר שם היום בעצם? רציתי לזעוק לך בית המשפט מרשה לעצמו לדון בעתירות לטובת האויבים המרים שלנו. איך זה יכול להיות שהם דנים אם להכניס חולים מעזה לשטח, לטיפול בארץ, או שבוע שעבר דנו 3 שעות בכמה קילוגרם כל אחד אוכל, שהחטופים שלנו, אנחנו לא מקבלים כלום ולא יודעים עליהם כלום, וזה לא נתפס, כאילו, הם מנותקים, כאילו, זה אנחנו במלחמה. איך אתה מעז בכלל? אבל אומר השופט מודריק שיש חוקים, אנחנו חייבים להיות קשובים לחוקים. איפה כתוב, איזה חוק יש שבגץ יש לו סמכות להחליט בענייני צבא? אני לא מבינה את זה. הוא לוקח לעצמו סמכויות שלו, לא. יושב שם, היום בכלל הם יצאו לנו באמצע, ואנחנו דיברנו לקיר. הם לא שמעו אתכם? הם שמעו שתי אמהות, וכשאני עמדתי לדבר, הם פשוט אמרו משהו למיקרופונים, אני לא יודעת, כנראה הם סגרו את הדיון בחופזה, אנחנו היינו בסערת רגשות. פשוט ראינו אותם הולכים. אז זהו, אני רוצה להיכנס לאלמנט הזה. השופט מודריק, תראה,
אתה יכול להיות צודק ולהגיד שחייבים להעניק טיפול רפואי ולתת מה שנקרא סיוע, אבל יש גם את הגבול המצרי. למה צריך דרך ישראל? למה לא להוציא אותם דרך הגבול המצרי? למה בכלל לדון בזה? למה לא להגיד, חברים, יש לכם גבול למצרים, תוציא אותם דרך מצרים, את הסיוע הרפואי. לא? רגע, לא לערב מין בשאינו מינו. אנחנו עוסקים כרגע לא בחוכמת המדיניות הממשלתית. יכול להיות שהצבא או המדינה לא נוקטת בדרך נכונה. במקום להעניק את הטיפול אצלנו, אולי לנסות להעביר אותם למדינה אחרת. Mm-hmm. זה לא עניין, זה עניינה של המדינה. לא, אתה אומר שעם החוק... ובאמת זה, לא אני... נכון. זה לא עניינו של בית המשפט להחליט במקומה. לא, אבל בית המשפט יכול להגיד... לא, אבל בית המשפט יכול להגיד, רבותה, אני לא חייב לדון בזה. יש עוד אופציה לטיפול רפואי דרך מדינה אחרת. זה מה שאני אומרת. אז, למה... אז הרבה מאוד פעמים זה מה שעושה בית המשפט. אוקיי. צריך לא... לא להרבה פה, מנסים להרבה okay. בין זכות עמידה לבין, לבין שפיטות, לבין תכני ההחלטות. בוודאי, הרבה פעמים okay. בית המשפט, כשיש לו ויש לו זכות לשפוט את העניינים הללו, okay. מציע הצעות. הוא טוב. אסור לו, ובזה אני בזמנו התנגדתי במסגרת הרפורמה המשפטית, אסור לו להחליף את השלטון. הוא לא יכול לבוא במקומו, אבל לבדוק את תקינות ההחלטות של השלטון, הוא מוסמך לעשות. אוקיי, בסדר. עכשיו אני רוצה לקחת את זה למקום אחר. יכולה להעיר משהו? תעירי משהו, ואני רוצה לקחת את זה טיפונת למשהו רחב יותר, שפתאום נהיה פה שבאים אזרחים לבית המשפט וזועקים את זעקתם, הורים שקולים, חטופים. בית משפט כאילו כבר פתאום נפתח לקולות שהוא לא היה רגיל לשמוע בין הכתלים שלו, וזה... מעניין, אם תהיה לזה השפעה. אני לא יודעת, אני חוששת שלא ייתנו לנו להיכנס בסופו של דבר. לא, שזה אני... השפעה שתהיה. אבל... שתירות שנתחות... רגע, בוא נאפשר לגברת חושן להגיד את זה. את המשפט שלה. אני שמחה שזה כך, הגיע הזמן. אני יצאתי מהאנונימיות שלי בגלל המחדלים, גם המדיניים, גם הצבאיים וגם המשפטיים. כי בית המשפט כבר שנים מעדיף את האויבים שלנו עלינו. זה משפט קשה. איך? משפט קשה? כן, קשה. גם מאוד קשה שאני אמא שכולה. גם מאוד קשה שעוד 1,400 נטבחו. הוא לא אפשר לראות על אלו שמתקרבים לגדר. זה מתחיל איפשהו. וזה הופך למשהו שאין עליו שליטה. יש עתירות שנדחות ללא דיון? במאה המלחמה אנחנו לא מצאנו. אפילו שנייה, אפילו כשלושה שבועות אחרי תחילת המלחמה, רבותיי, הוגש באישון ליל בגץ על בית החולים שעתיד היה להיות מופצץ, והשופטת רות רונן העבירה מיד את תגובת המדינה, והמדינה אמרה, לא, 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 אין בכוונתנו להפציץ. אז בואו. הנה, פה יש הישג בלי שהיה דיון. לגמרי, לגמרי. עצם זה שמועברת את תגובת המדינה. אבל רק שנייה, אני אומר, לא, אתם לא הולכים איתי, יש לנו זמן קצור. אני איתך. על הקטע של אזרחים מגיעים לבית משפט, האם זה ישפיע על השופטים? משעה שבית המשפט העליון הפך את עצמו מגורם שיפוטי למקבל החלטות, הוא צריך לשמוע את העם. תראי, בסוף בגץ תפקידו בעצם זה לשמוע את האזרחים, את אותם ארגונים. זה תפקידו כבגץ, בשבטו כבגץ. ואני חושב שהדבר הזה שמשפחות מגיעות, קודם כל חשוב שישמע, כי זה החברה בישראל. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר לגבי זכות העמידה. אבל הם יצאו. כן, כן, אמרתי, אני רוצה משהו לגבי זכות העמידה. תראה, אין לי בעיה עם ארגון זכויות אדם שבא וטוען משהו. אממה, השאלה אם הוא עושה את זה בצד הנגדי, גם לצד השני. זאת אומרת, אם אותם זכויות אדם שבאות ואומרות שמגיע להם פצועים, אבל באותה נשימה גם מגיש עתירה, למשל, להג, ואומר, אני רוצה לחטופים האלה גם באותה נשימה, אז הייתי אומר, עוד איך שהוא בסדר. אתה צודק לגמרי. בסדר, אבל הוא עושה את זה חד צדדי, ובית המשפט מקבל אותם בצורה חד צדדית, וזה ברור לכולם מה המגמה, ונותנים להם ממש במה, וזה בדיוק הבעיה המרכזית. לכל הארגונים האנטי-ישראלים לזכות עמידה להגיש עתירות הזויות, והוא דן בזה באורך רוח, יורד לפרטים, נותן להם להגיד את כל מה שיש, אבל אתה רואה על שפת הגוף ועל הדיבור איך הוא כאילו בצד שלהם, שזה הזוי. ובראייה גבוהה יותר הם מתשתשים את הפרדת הרשויות, בייחוד בזמן מלחמה. טוב. רוב הזמן של בית המשפט הולך לעסוק בדברים האלה ולא בדברים אחרים חשובים לאזרחי ישראל. אני רוצה להכניס עוד עניין משפטי. שופט בבית המשפט המחוזי בתל אביב עם החלטה חשובה. סאגת אל-ג'זירה הוכרעה ביום שישי האחרון. שופט בית המשפט המחוזי חגי ברנר קובע שהפעילות של אל-ג'זירה היא פגיעה משמעותית בביטחון המדינה.
כולל בחודש יולי האחרון, וכך הוא כותב בין השאר, הוצגו בפניי מסמכים שמעידים כי התכנים המשודרים בערוץ היוו את המניע למעשיהם של פוגעים בתחומי המדינה, לרבות הפיגוע בצומת בית קמה, לרבות פיגועים במזרח ירושלים. אפילו בחודש יולי הנוכחי המשיך הערוץ לשדר תכנים שפוגעים באופן ממשי בביטחון המדינה. כך למשל כתב הערוץ ברצועה, שידר בשידור חי ובזמן אמת את נחיתת הטילים של צה"ל בתחומי הרצועה, תוך מסירת מיקום מדויק של הנחיתה. מדהים, בזמנו. השופט מודריק, אתה מכיר את השופט חגי ברנר? בוודאי שאני מכיר, אנחנו אפילו במובן מסוים ידידים. הנה לכם ראיה שבית המשפט לא תמיד בעד האויב כביכול. אני רוצה לומר ההפך, בית המשפט... כבוד השופט מודריק, הוא הוסמך על פי החוק הקיים, הוא הוסמך להעביר איזו ביקורת שיפוטית מראש. בוא נצמד לעובדות. באחוזים כמה זה? רגע, כן. השופט מודריק, תשלים. אני רוצה לטעון שבית המשפט... כל ערכאותיו אף פעם לא בעד האויב. יכול להיות שהיו החלטות שגויות. אני לא אומר, בית המשפט לא חסין מטעויות. אבל לפעול למען האויב, ובהכללה שכזאת, אני חושב שאלה אמירות לא אחראיות. אני חושב שאנחנו יכולים להיות גאים. הציגו פה איזה דוגמה מבריטניה, משנות העבר. אנחנו נתנו ייצוג משפטי לאייכמן. אנחנו ניהלנו את משפטו, אני ניהלתי, או הייתי שותף לניהול המשפט של רוצח ראש הממשלה. זו גאווה של המדינה. תודה, שופט מודריק. גם אלה שחותרים תחתיה זוכים ליומם בבית המשפט. זה לא אומר שהם מקבלים את מבוקשם. תודה רבה, שופט מודריק. זה גאווה מעוותת. סליחה. למה אני צריכה להיות גאה? מה, אם הם רוצים לשפוט את לדון את הנוכבות בבית דין פלילי ואני צריכה להיות גאה בזה? איזה מין גאווה זאת? את היית רוצה שהשפיטה של הנוח'בות תיראה כמו שמוציאים בעיראק או באיראן להורג מי שנחשד כמרגל יהודי, שבלי משפט מוציאים אותו להורג? זה מה שאת היית רוצה? אני לא דיברתי פה על חוסר... יכול להיות שצריך להוציא אותם להורג, אבל בהליך חוקי. בהליך חוקי מיוחד להם. בבקשה. אוקיי, תודה. תודה, רבותיי. כן, תגיבו בקצרה, מישהו. כן, הנושא הזה התלמיד הצביע, אנחנו ניתן לו את רשות הדיבור. הנושא הזה של בית המשפט ועל פי חוק או לא על פי חוק, אני לא מבין בזה גדול, אבל מה שאני שומע, וזה לא פעם ראשונה, שהם לוקחים לעצמם גבולות שלא קיימים, לגבי הנוח'בה, הם לא פליליים, לא צריך לשפוט אותם. ברור, זה ברור שצריך להיות פה. אז מה זה משפט? דין אחר, דין אחר. הם לוחמים. הם לוחמים שצריך זה. כן, מחבלים שחדרו בלי... מחבלים שבאו לרצוח, הם לא עבירות פליליות. קצר. במילה אחת, אני לא משפטן, אבל צריכים לנתק את מדינת ישראל מרצועת עזה. לא עובדים, לא פועלים, לא תרופות, לא מים, לא חשמל, זה לא העסק שלנו. אני אומר דבר, בית המשפט מתרחק מהעם, מתרחק מהחברה, וזאת הבעיה המרכזית שלנו, האמון שלו, כל יום, כל עתירה כזאת, הולך ומרחיק אותנו, לכאורה יש פה איזה גוף שהוא מורה מעם, מורה מממשלה, מורה מהציבור, מורה מכולם, והוא מחליט והוא שולט, וזאת הבעיה שלנו במדינת ישראל. לא במקרה שאלתי אם היו עתירות שנדחו, וזאת הייתה התשובה, אז מה בסופו של דבר קורה בזמן מלחמה? אז כאילו שאין, זאת אומרת, זה שיש מלחמה זה... זה דבר שהוא לא מרכזי פה, ממשיכים בעצם עולם כמנהגו נוהג. ופה אנחנו באמת רואים את הבעיה הקשה. זמן מלחמה, אתה צריך בכל זאת הסדרים אחרים ונועלים אחרים. כן, בועז, אתה רוצה לומר משהו? אין מה להוסיף על הדברים שנאמרו. מילה לסיום ממש בעשר שניות. דבר אחד, אני מסכימה איתך, כאילו, אנחנו במלחמה, אז לפחות תשנו קצת משהו מההתנהלות שלהם. כולנו השתננו, אני חושבת, אחרי שביעי לעשירי. אצלהם לא השתנה כלום, עולם כמנהגו נוהג. עוד דבר, לוקחים את הלוחמים שלנו, קוראים להם רוצחי נוח'בות, ולכל האלו שנכנסו ואנסו ושרפו, קוראים לוחמים בלתי חוקיים. עוד קוראים להם לוחמים ברוב החוצפה. Okay. ואני רוצה להגיד משהו, אנחנו שקלנו את היקר לנו מכל, ואני מרגישה שזה נותן לי זכות לבוא ולהגיד עד כאן. זה לא יכול להמשיך להיות אותו דבר, ואנחנו לא נשתוק. רבה.
תודה רבה, גלי חושן, תודה רבה. עורכת הדין עסקה בינה.